שלום לכם וערב טוב. כאן מתחברים בסוף השבוע. והנה כל האירועים המרכזיים שאתם צריכים לדעת מהשבוע ה-18 ללחימה. בדרום, מפקד פיקוד הדרום האלוף ירון פינקלמן קיים השבוע הערכת מצב בשיח עם מפקדים ולוחמים בצפון רצועת עזה, יחד מפקד אוגדה 162 ומפקדי החטיבות במרחב. אלו הם חלק מדבריו. היכולת שלנו לפעול פה, בליבה של העיר עזה בחזרה, אחרי שלא היינו פה, נצאנו לתקוף במקומות אחרים, היכולת שלנו לחזור לפה, ולפעול פה בפעולה עוצמתית על היעדים החשובים הללו, תוך פגיעה בעשרות רבות של מחבלים בימים האחרונים, היא יכולת חשובה ואנחנו נמשיך ונעשה את זה. כוחות צה"ל ממשיכים לפשוט על יעדי טרור במרחבי רצועת עזה, תוך תיאום עם חיל האוויר ולוחמי זרוע הים. בשבוע האחרון תקפו כוחות צה"ל מספר מטרות המשמשות את ארגוני הטרור ברצועת עזה על ידי האוגדות המתמרנות, וביניהן אוגדה 162 אשר נלחמת בצפון במרכז הרצועה ובעיר עזה, אוגדה 98 אשר נלחמת במערב חאן יונס, ואוגדה 99 אשר יצאה השבוע מתמרון הקרקעי לאחר שנלחמה במרכז רצועת עזה. בצפון, השבוע, קיים הרמטכ"ל הערכת מצב בגבול לבנון יחד עם מפקד פיקוד הצפון ומפקד אוגדה 91. הרמטכ"ל הביע את הערכתו הרבה לעשייתם ולהישגים המבצעיים של הכוחות. במסגרת המפגש אמר הרמטכ"ל למפקדים שצה"ל יחזיר את התושבים רק שיהיה בטוח בגבול הצפון, ואף הוסיף שהדבר דורש מכלל הכוחות מקצועיות, מוכנות ואורך רוח. מטוסי קרב של צה"ל תקפו מספר מטרות טרור של ארגון הטרור חיזבאללה בשטח לבנון. בין המטרות שהותקפו היו עמדה צבאית ומבנה צבאי, אשר שימשו את מחבלי הארגון לצד תשתית טרור נוספת במרחב. מטוסי קרב וטנקים של צה"ל תקפו עמדת שיגור בה שהו מחבלים בשטח לבנון. ביהודה ושומרון, כוחות צה"ל, שב"כ ומג"ב פעלו במהלך השבוע האחרון ברחבי יהודה ושומרון, עצרו עשרות מבוקשים וביצעו מבצעים לסיכול טרור בגזרות השונות. השבוע הושלם מבצע לסיכול טרור עממי בחטיבת עציון. במסגרת המבצע, הלוחמים עצרו עשרות מבוקשים, תחקרו עשרות חשודים והחרימו מחומרי הסתה ואמצעי לחימה של ארגוני טרור. המבוקשים שנעצרו הועברו להמשך חקירת כוחות הביטחון. בנוסף, הושלם מבצע לסיכול טרור בג'נין ובנור א-שמס. לקראת יום המשפחה החל מחר, החלטנו לצאת לשטח ולהצטרף לאיחודים המרגשים בין אנשי המילואים למשפחות שלהם. אנחנו לא יכולים בלעדיהם. כשהם חזקים, אנחנו חזקים והפוך. לא משנה אם בשגרה, באזרחות או בצבא שזה יותר מתחדד, אנחנו לא יכולים לעבוד בלי משפחה, בלי אישה, בלי ילדים, בלי התא הזה שעוטף אותך. המשפחה זה העוצמה שלנו. יום המשפחה שמח! יום המשפחה שמח! זאת הייתה רק טעימה קטנה. לצפייה בסרטון המלא, כנסו לעמוד האינסטגרם של חיל החינוך והנוער. והיום נמצא איתנו שחר מצוותי התיעוד שלנו יחד עם כוחות של חטיבת כפיר. אליך שחר. שלום ירדן ולכל הצופים. אנחנו נמצאים כאן עם גדוד 92 של חטיבת כפיר בגזרה הצפונית. איתי נמצא סרן שוהם, מה שלומך? ברוך השם, מצוין. למי היית רוצה למסור דש? אני רוצה למסור דש למשפחה שלי היקרה, לאחיין החדש שנולד לי במהלך המלחמה ולחברים שבבית. מה היית רוצה למסור להם? אני רוצה למסור לכם שאני מתגעגע אליכם, אוהב אתכם. אני פה בשבילכם ובשביל כל עם ישראל ולכל התושבים שבמדינה. אני רוצה לשלוח לכם חיזוקים ולא לדאוג, אנחנו בסדר גמור פה בגזרה צפונית ואנחנו ננצח. תודה רבה לך סרן שוהם ובחזרה אליך ירדן. תודה רבה לשחר ותודה לסרן שוהם על המילים המרגשות. אלו היו עיקרי העדכונים של השבוע האחרון, שיהיה סוף שבוע שקט ושבת שלום לכולכם, בלחימה, במפקדות ובבית. אני הייתי ירדן, נתראה כאן שוב בחמישי הבא.